אוקיי, שלום. הכותרת שלנו, של הסדרה, אנחנו היום נתעסק בנושא מסוים בתוך הסדרה הזאת על עקבתא דמשיחא, עקבות משיח. אני אראה עוד פעם את המקור בברייתא במסכת סוטה על איך תראה המציאות לפני הגאולה, לפני ביאת משיח, כמו שזה מתואר בתלמוד. ואני רוצה להתמקד בתוך הרשימה שלנו, אם אתם זוכרים, דיברנו על זה בעבר, שיש שם רשימה של 20 דברים. והיום אני רוצה להתמקד בכמה מהם, בואו נראה. הנה הברייתא. אולי נחזור עליה שוב, כי בכל זאת עבר קצת זמן מהפעם הקודמת. בעקבות משיחא, חוצפה ישגה, ויוקר יאמיר, אולי נעשה את זה זה המקור של זה במסכת סוטה דף מ"ט עמוד ב'. הנה הרשימה לפי מספרים. בעקבות משיחא, אומר רש"י, בסוף הגלות לפני ביאת משיח. אז החוצפה תגדל, חוצפה ישגה, היוקר יאמיר, הגפן תיתן פריה והיין ביוקר. כלומר, למרות שיהיה שפע של פירות, עדיין יהיה יוקר, יוקר של מחיה. המלכות תהפך למינות, על זה דיברנו בכמה הרצאות, והיום אני רוצה להתמקד בסעיף מסוים בתוך העניין הזה של המלכות תהפך למינות, ואין תוכחת. אי אפשר יהיה לבקר אחד את השני, כי אף אחד לא יקבל מהשני שום דבר. מי אתה שתגיד לי מה לעשות? בית הוועד יהיה לזנות, הגליל יחרב, הגבלן נישום, אנשי הגבול יסובבו מעיר לעיר ולא יכוננו. על הדברים האלה דיברנו באופן כללי בארצות הראשונות שנתנו פה על זה. עכשיו שימו לב להמשך. 10, וזה קשור עכשיו ל-4. המלכות תהפך למינות וחוכמת הסופרים תשרח. חוכמת הסופרים, סופרים זה תלמידי חכמים. החוכמה שלהם לא תחשב, לא רק שהיא לא תחשב, לא רק שאף אחד לא יחשיב אותה, תהיה ריאקציה ממנה. זה כמו שיש איזה דבר עם ריח מאוד מאוד לא טוב, שכולם בורחים ממנו. לא אוהבים את החוכמה של הסופרים, חוכמת התורה. ויראה חטא אם עשו מספר 11, יראה חטא, הכוונה, אנשים ששומרים ומקפידים, הם לא, פעם הם היו זוכים להערכה בתור אנשים עם יכולת ריסון עצמית, יכולת... אנשים שיש להם אישיות מפוקחת, לא שהם מפקחים על עצמם. אנשים שיהיו יראי חטא, מפחדים לפספס, להחטיא, הם יהיו נמאסים. ומספר 12, בעיקר בזה אני רוצה להתמקד היום, והאמת תהיה נהדרת. צריך להגדיר מה זה אמת ומה זאת אומרת שהיא תהיה נהדרת. נגמור כבר את הרשימה, נערים פני זקנים ילבינו, זקנים יעמדו מפני קטנים, בן מנבל אב, בת קמה באימה, קלה בחמותה, אויבי איש אנשי ביתו, פני הדור כפני הכלב, והבן אינו מתבייש מאביו. בקיצור, מצב מאוד לא רחוק, מאוד מאוד ממה שצריך להיות. ועל מה יש לנו להישען? אסור להתייאש, כי אם המצב הוא ככה, אז הוא כלאחר ייאוש, אז אסור להתייאש. על מה יש לנו להישען על אבינו שבשמיים? מה שנצטרך באותה תקופה, שכל הרמה החברתית בכל האספקטים שהוזכרו כאן יידרדרו לשפל הכי גדול שהם היו בו אי פעם, אנחנו נצטרך הרבה רחמי שמיים כדי לשרוד ולעבור את התקופה הזאת עד הגאולה. כי הרי כל זה יהיה בסוף הגלות לפני ביאת משיח. אז ככל שאנחנו מגיעים אל הגאולה, העוצמה של הגלות שלפני מגיעה לשיאים גדולים מאוד. עכשיו, יש, אמרתי, אני רוצה להתמקד בעניין הזה של המלכות תהפך למינות, אבל על אספקט מאוד מסוים של המלכות. עיקר עניינה של מלכות זה, מלכות זה שלטון. יש לנו פסוק שאומר, מלך במשפט יעמיד ארץ. כלומר, הכוח של המלכות זה שיש בידיו את כוח השיפוט ואת כוח אכיפת החוק. מערכת אכיפת החוק היא בעצם הביטוי של המלך, הביטוי של השלטון. מלך במשפט יעמיד ארץ. כתוב במשנה במסכת אבות, הווה זהיר בשלומה של מלכות, שילמה למוראה איש את רעהו חיים בלעו. אם לא היה פחד מהשלטון, אז אנשים היו אוכלים אחד את השני בחיים. איש את רעהו חיים בלעו. לכן, המלכות זה דבר קריטי, זה דבר חשוב. כי מלכות עניינה לעשות חוק וסדר. חוק וסדר זה בעצם מערכת מאכיפת החוק על כל חלקיה. אז מלכות בדרך כלל זה דבר מאוד חשוב, הוא בעצם מבטא את הסמכות, את המלכות. מה שמתואר כאן זה שכמו שיהיו
נפילות נוראיות בכל תחומי החיים, בכל תחומי החברה, תהיה פה נפילה בעניין הזה של המלכות גם כן. המלכות תהפך למינות. מינות זה כפירה. זאת אומרת, תהיה מלכות, תהיה מערכת אכיפת חוק, אבל היא לא תאכוף את החוק הנכון. היא תאכוף חוק לא נכון, וזה יהיה חלק מהעיוות שבתוכה נמצאת החברה. זה בעצם מה שמתואר כאן. עכשיו, הדבר הזה אני רוצה באמת לפרט ולהרחיב, כי זה דבר מאוד חשוב, והוא כולל הרבה מאוד מקורות, ואני לא בטוח שאפילו הדבר הזה נוכל להספיק אותו בשיעור אחד. כל שאני צריך שני שיעורים בשבילו, אבל בואו נראה. אז בואו נלך קודם כל למקורות בעניין הזה. כשאנחנו מדברים על האמת תהיה נהדרת, צריך להבין, אנחנו מצטטים פה מהתורה, התורה מהתורה, ומבחינת התורה ברור לגמרי מה זה אמת. מה זה אמת? אנחנו אומרים את זה בתפילה בכל יום, אנחנו אומרים את זה בברכות, שמברכים בברכת התורה, לפני שאנחנו קוראים בתורה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי העולם אתה בתוכנו, ברוך אתה השם נותן התורה. התורה היא תורת אמת. תורת אמת. מה זה אמת? בקצרה, זאת אומרת זה נושא גדול, ללהבין מה עניינו, אני אומר בקצרה כמה דברים על עניין האמת. האותיות שמרכיבות את המילה אמת, הן אותן אותיות שמרכיבות את המילה טעם. ולכן הגדרת האמת היא כזאת. המציאות למעשה היא האמת. המציאות עצמה. המציאות. כשאני מתבונן במציאות, ובתור יצור אינטליגנטי, מנסה להבין את מה שאני רואה, לפענח, לפרש נכון את מה שאני רואה, אז יש שתי אפשרויות. או שאני מפרש את הדברים שאני רואה נכון, או שאני מפרש אותם לא נכון. אם יש התאמה, אמת, טעם, זה אותם אותיות, אם יש התאמה בין הדבר לבין איך אני תופס את הדבר, בין המציאות לבין איך אני תופס את המציאות, זאת אמת. אם יהיה פער בין המציאות לבין איך אני תופס את המציאות, זה לא אמת. לא אמת זה חוסר התאמה בין המציאות לבין איך אני תופס את המציאות. עכשיו, האפשרות לראות את המציאות לא נכון בהחלט כאמת. כולנו יודעים את זה. כולנו יודעים את זה. אנשים יכולים לראות דברים מסוימים ולפרש אותם אחרת לגמרי ממה שהם באמת. עכשיו, במקרה כזה שבו יש מציאות ויש פה מישהו שמנסה להבין את המציאות והוא מבין אותה לא נכון, אז יש פה טעות, נכון? איפה הטעות? זה מאוד חשוב להבין. במקרה של חוסר התאמה בין המציאות לבין האדם שמתבונן במציאות, התודעה או השכל של האדם שמנסה להבין את המציאות, במידה ואין התאמה ביניהם, השגיאה, הטעות היא תמיד, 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 אף פעם לא בדבר, אלא באיך אני תופס את הדבר. הדבר עצמו לא יכול להיות טעות, הוא המציאות עצמה. ואני תמיד נותן את הדוגמה, אני אתן את הדעות גם עכשיו. נניח שאני רואה שולחן. ואני עכשיו מנסה להבין מה זה, ואני אומר, שולחן. אז יש התאמה בין הדבר לבין איך אני תופס אותו. אבל אם אני רואה שולחן, ואני מנסה להבין אותו מכל צדדיו, ואני מגיע למסקנה שמדובר פה במשהו אחר. נגיד, מלפפון חמוץ. עכשיו, כשאני אומר מלפפון חמוץ, אני לא מתכוון שבאיזושהי שפה, באיזשהו בדרום האיים הקריביים, קוראים לשולחן, כמו באנגלית טייבל, קוראים לזה מלפפון חמוץ. כלומר, כשאני רואה שולחן, ואני אומר שזה מלפפון חמוץ, אני מתכוון שזה מלפפון חמוץ, שאם שמים אותו בפיתה ותואמים, מרגישים חמוץ. זאת אומרת, יש פה לגמרי חוסר קשר בין הדבר לבין איך אני תופס אותו. אני תופס אותו לא כמו שהוא. הטעות במקרה כזה היא תמיד אצל האדם ולא בדבר. הדבר הוא הדבר, הוא האמת. הדבר הוא האמת, האדם התופס את הדבר, שנתתי דוגמה קצת קיצונית, אבל זה נכון גם אם אני רואה דברים ואני מפרש אותם חלקית. כן? אם אני אומר, אתן לכם דוגמה, ובעניין של אמת אין אפשרויות לכמעט אמת. דיין, אם אני רואה חדר, ושואלים אותי כמה אנשים יש בחדר, ואני אומר 20, ויש 200, אז אני ממש באוף, נכון? אני ממש לא אמרתי אמת. מה קורה אם יש אנשים בחדר ושואלים אותי כמה אנשים יש בחדר ואני אומר 20 ויש 21? אז אני כבר קרוב לאמת, נכון? אבל זה עדיין לא אמת. במילים אחרות, 2 ועוד 2, אם אני אומר שזה 500 או אומר שזה 5, זה אותה רמת שקר.
זה כמו ההבדל בין כמעט גול לגול. כמעט גול זה לא גול. ברור? האמת היא טוטלית. שום דבר פחות מ-100% תפיסה נכונה של הדבר היא לא אמת. עכשיו, כאן יש לנו בעיה. איך אנחנו יודעים מה האמת? הרי יש כל כך הרבה ויכוחים על האמת. כל אחד והאמת שלו ו... אז מה זה אומר? שאין אמת. או אם יש אמת, אין דרך להגיע אליה באמת כמו שהיא. נכון? וכאן באה היהדות ואומרת, לא, יש אמת, ויש דרך לדעת אותה. איך? אנחנו לבד לא היינו יכולים בחיים. כלומר, בני האדם. אבל זאת הטענה, שמי שברא את המציאות, זכרו, מציאות ואמת זה היינו אח. מי שברא את המציאות, נתן לנו תורת אמת. תורת אמת זאת אומרת, שיש פה הוראות איך לראות את הדברים נכון, כמו שהם. וכל פעם לפני שיהודי קורא בתורה, הוא אומר את המשפט הזה. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורת אמת. ואנחנו אפילו בעוד מקום אומרים, ברוך הוא אלוהים שברא לנו לכבודו והבדילה לנו מן הטועים ונתן לנו תורת אמת. טועים, שימו לב, כתוב פה בטף. זה לא מלשון טעות, אלא מלשון חיפוש, wonder, תעייה. הטועים יכולים כל ימיהם וכל ההיסטוריה לבלות את ימיהם ולחפש אמת שהם לא ימצאו אותה לעולם. אולי זה ואולי זה ואולי זה, וגם אחרי שהם ימצאו משהו שנראה להם הכי סביר, אפשר בצדק יהיה לשאול, ומי אמר? לכן, שנייה, מי שאין בידיו את האמת המוחלטת ומנסה מעצמו לזהות אותה, הוא לעולם יהיה במצב של תעייה בתת, וממילא גם במצב של תעייה בתת. סליחה, של תעייה בטף, וממילא גם במצב של תעייה בטף. וכאן באה היהדות ואומרת, תבינו, זה כל העוצמה של מעמד הר סיני, דיברתי על זה בהרצאה בפני עצמה, על כל העניין של ונתן לנו תורת אמת. מעמד הר סיני בעצם הוא טענה מדהימה, שמי שברא את המציאות, נתן לנו אינפורמציה מדויקת, כי אף אחד לא יודע יותר טוב ממנו, מבורא המציאות, מה כולל את המציאות. ולכן, כשאנחנו מדברים על תורה, אנחנו מדברים על תורת אמת שאין בלתה. ואין משהו קרוב לזה, כמעט, מדויק. עכשיו, כשחזק אומרים לנו שבאחרית הימים, לפני ביאת משיח, האמת תהיה נעדרת, לזה הכוונה. שהאמת הזאת שקיבלנו אותה במעמד הר סיני, תהיה נעדרת, כלומר, היא תהיה חסרה, לא יראו אותה. היא לא תהיה ברורה. וזה קשור לעניין של המלכות תהפך למינות. מינות זה כפירה בעצם קיומו של האלוקים, או באחד מ-13 עיקרים, שכל אחד מהם זה כפירה בעיקר. ואחד מ-13 עיקרים זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. עכשיו, אם יש כפירה באלוקים, או יש סוגים שונים של כופרים, יש כאלה שאומרים אין כלום, אין אלוקים, העולם נעשה במקרה. יש כאלה שאומרים יש אלוקים, אבל מי אמר שהוא האלוקים שנתן תורה? בכל אחד הדברים האלה זה כפירה בפני עצמה. עכשיו מה הוא אומר פה? שהמלכות כמלכות, ודיברנו על זה, תהפך למינות. והדבר הנוסף שמוזכר פה ברשימה זה שהאמת תהיה נעדרת. כלומר שהמלכות תתכחש לאמת שקיבלנו בהר סיני ועליה אמרנו נעשה ונשמע. והאמת הזאת זאת התורה. מה רצית להגיד כאן? אני רציתי להגיד שזה כאילו שאתה יש הנחת יסוד שהאדם לא יכול לראות את האמת לבד. נכון. כי האדם יש לו כלים מאוד מוגבלים, הוא אף פעם לא יכול לראות את כל הדברים. הוא יכול תמיד לראות יותר. המדע היום, למשל בתחומים טכניים, הוא יודע יותר ממה שהוא ידע לפני 100 שנה, 5 שנים ו-5 דקות. הוא ידע בעוד 5 דקות יותר ממה שהוא יודע היום, ובעוד 5 שנים יותר ממה שהוא יודע בעוד 4 שנים. עדיין זה תמיד דבר שהוא כמותי, הוא לא איכותי. אתה יודע יותר, אבל אתה לא יודע הכל, ואתה אף פעם לא יכול לדעת. הדרך היחידה לדעת את האמת זה לקבל אותה מיוצרה ובוראה בעצמו. שום דבר פחות מזה. אבל זה בדיוק הטענה של היהדות. זה נקרא להיות יהודי. להיות יהודי זה הודעה בקיומו של בורא עולם ובקיומה של תורה שניתנה ממנו. זה נקרא להיות יהודי. לא, טוב. האמת לא הייתה נעדרת בזמן שבית המקדש שהיה קיים. לא. בכל הזמנים האלה שבני ישראל חטאו. החטאים הם ידיעת האמת ופעולה בניגוד אליהם בגלל יצר הרע, בגלל דחפים. לא היה מצב של חוסר ידיעת האמת, היה מצב של חוסר רצון לפעול לפי האמת. מה יותר גרוע? לא יודע, אני לא זה שאמור לשקול את הדברים, לא יודע מה יותר גרוע. בכל מקרה, מה שכתוב כאן זה שהאמת תהיה נעדרת,
והמלכות תהפך למלכות. עכשיו, רואים והביטוי של מלכות, אמרנו, זה חוק וסדר ומשפט. שימו לב עכשיו, אני מגיע עכשיו לנבואות של מה יקרה באחרית הימים. אז חוץ מהמקור הזה בגמרא שם, בדף סמך ת' במסכת, בדף מם ת' במסכת סוטה, יש גמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק ח'. אמר רבי שמאי משום רבי אלעזר ברבי שמעון, אין בן דוד בא, בן דוד זה משיח. כלומר, הוא בפירוש מדבר פה על ביאת המשיח, זאת אומרת, על הזמן שלפני בורו של משיח. ומה שהוא מעכב אותו, יש דברים שונים שמעכבים אותו, זה אחד מהם. אין בן דוד בא עד שיכלו כל שופטים ושוטרים מישראל. עכשיו, כך אומרת הגמרא, והגמרא מצטטת פסוק בישעיהו, שנאמר, ואשיבה ידי עלייך, ואצרוף כבור סיגייך, ואשיבה שופטייך כבראשונה. אז בואו רגע ננסה להבין, מה כתוב כאן? מה יש להם נגד השופטים והשוטרים? למה השופטים והשוטרים מעכבים את ביאת המשיח? ואז כתוב כאן, אין בן דוד בא עד שיכלו. כלומר, הם לא יהיו קיימים יותר, לא תהיה קיימת מערכת כזאת. זאת אומרת, שלפני שיבוא משיח, יהיו שופטים ויהיו שוטרים, והם מעכבים את המשיח. עכשיו, הוא מצטט בפסוק בישעיהו, ולכן חשוב ללכת לישעיהו כדי להבין על מה מדובר. אנחנו עכשיו בימים שבין י"ז בתמוז לתשעה באב, ימי בין המצרים. ובתשעה באב אנחנו קוראים את מגילת איכה. תשעה באב זה היום הכי עצוב בלוח השנה היהודי. היום הזה הוא היום של החורבן של שני בתי המקדש, בית ראשון ובית שני. ובעצם הוא היום שמציין את היציאה שלנו לגלות. לגלות שזה המצב שאנחנו נמצאים בו רוב הזמן מבחינה היסטורית. רוב הזמן של קיומו של העם היהודי הוא נמצא בגלות. מאז החורבנות, בית ראשון ובית שני. עכשיו, בתשעה באב, או יותר נכון, בשבת שלפני תשעה באב, אנחנו קוראים את הפרק הראשון של ישעיהו, חזון ישעיהו. חזון ישעיהו בן אמוץ. עכשיו, הנביא ישעיהו ניבא את הדברים האלה יותר מ-100 שנה לפני חורבן הבית הראשון. והוא מדבר על הדור שלו, והוא מדבר על הדור שלפני החורבן, והוא מביא מה הולך לקרות. בואו נראה. עכשיו, הפסוק הזה הוא פסוק מפרק א' שם בספר ישעיהו, אבל בשביל זה צריך לראות רגע את הפרק. בפרק א' שמה, זה פרק שמתחיל בחזון ישעיהו, אבל בהמשך הפרק, פסוק כף א' כף ד'. כתוב שם ככה, בישעיהו, שעה בפרק א'. הוא מדבר על ירושלים, אשר חזון ישעיהו בן אמוץ אשר חזה על יהודה וירושלים. והוא מדבר על ירושלים, והוא אומר ירושלים שהיא העיר הכי מפוארת בעולם. בכל הרמות, גם ברמה של יופי טכני וגם ברמה של יופי רוחני, מרכז העולם, בית המקדש, בית השם. אז הוא מדמה אותה כאן והוא מקונן עליה, הוא מצטער על המצב שהדברים אליו הגיעו. הוא מדבר על אותה קריה נאמנה, זה קריית מלך רב, שזה ירושלים. והוא אומר כך, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה? זנות, צריך לדעת, זה מצב של יציאה מן הדרך. אנחנו אומרים את זה בקריאת שמע, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. זנות זה מצב שאתה צריך ללכת בדרך מסוימת, אחרי דבר מסוים, ואתה הולך למקום אחר. עכשיו, מה שהוא אומר כאן, ירושלים היא עיר הצדק, היא עיר האמת. איך היא הלכה למקום אחר, מנוגד לזה לגמרי, לכן הוא קורא לזה זנות. איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, והוא מסביר את זה. מלאה במשפט. באופן עקרוני זה עיר הצדק, זה עיר המשפט. צדק ילין בה, ואתה מרצחים. עכשיו, הוא מדבר שם על ההנהגה שהייתה אצל מלכי יהודה בירושלים. הוא חי בתקופתם של שני מלכים מאוד רשעים. אחז ומנשה. וכתוב עליהם בתנ"ך שהם עשו דברים נוראים. הם היו מלכים רשעים. אז כאן הוא מדבר על זה. מלאת משפט, היא הייתה צריכה להיות, היא הייתה מלאה משפט, צדק ילין בה ואתה מרצחים. כספך היה לשיגי, שובעך מהול במים. כשחוצבים כסף מן האדמה, או מתך כל מתכת, אז צריך לצרוף אותו, לנקות אותו מהפסולת, מהשיגים. הוא אומר, אין דבר כזה כסף צרוף בירושלים, הכל מלא שיגים. כלומר, זה משל, שאם כל הדברים מעורבים דברים לא טובים, שובעך מהול במים,
יין הוא יין כשלא מועלים בו מים, זה כמו דלק ששמים בו מים. סומך מהול במים. עכשיו אני מדבר על דברים שיש להם תמיד גם השלכות היסטוריות. הרי אחד הדברים תלמידים, אבל רציתי לראות לכם זה קודם, אולי נחזור לזה עכשיו. בואו תראו רגע גמרא במסכת מגילה. הרבה נביאים עמדו להם לישראל, מסכת מגילה דף י"ד. הרבה נביאים עמדו להם לישראל כפליים כי יוצאי מצרים. אתם יודעים כמה זה? 1,200,000. 600,000 זה יוצא מצרים, 1,200,000 נביאים היו לישראל ממשה רבנו עד עזרא, תקופה של 950 שנה. 1,200,000 נביאים. 1,200,000 נביאים. אז איפה כל הנבואות שלהם? בתנ״ך מופיעים נבואותיהם של 48 נביאים ו7 נביאות. 55 נביאים בסך הכל שנבואותיהם מופיעים בתנ״ך. מה קרה עם כל הנבואות של כל הנביאים האחרים? איפה הן נמצאות? אז אומרת הגמרא. הרבה נביאים עמדו להם לישראל כפליים כיוצא מצרים. אלא, נבואה שהוצרכה לדורות נכתבה, ושלא הוצרכה, לא נכתבה. מה המשמעות של זה? מה זה נבואה שנצרכה לדורות? הרי הנביאים האלה דיברו על האנשים שהיו בזמנם. אז זהו. נבואה שנצרכה לדורות פירושה של דבר שדברי הנבואה רלוונטיים לכל הדורות. הם לא נגמרים רק בדור ההוא, אלא הם רלוונטיים לכל הדורות. ואלה הנבואות שנמצאות בתנ״ך. התנ״ך הוא לא סיפור שמתאר מה היה פעם, הוא מתאר מה יש לאורך ההיסטוריה, והוא מתאר מה קורה בכל דור ודור, כולל בדור שלנו. זה נקרא נבואה שנצרכה לדורות, ולכן היא נכתבה. ולכן אם אנחנו חוזרים לישעיהו, בואו תראו, אני קורא פה את הפסוקים בישעיהו, אמרתי לכם, ישעיהו חי קצת יותר מ-100 שנה לפני חורבן הבית הראשון. אבל כשאתה קורא איך הנביא ישעיהו רואה את בני דורו ומוכיח אותם, אתה קורא את כותרות העיתונים של ימינו. שימו לב, הוא מדבר על ירושלים, והוא מדבר על השלטון בירושלים, ותראו מה הוא אומר. שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף שלמונים. יש ראש ממשלה שיושב בכלא על העבירות האלה. על העבירות האלה. ויש לו גם שרים בממשלה שלו, בממשלות שקדמו לו, בממשלות שהיו אחריו. ממש. הנביא ישעיהו, הנה הכותרות של העיתונים של היום. יתום לא ישפוטו, וריב אלמנה לא יבוא עליהם. עכשיו, לכן הוא אומר פה דברים. תראו, לכן, נאום האדון השם צבאות אביר ישראל, אביר ישראל. הוי ינחם מצרי וינקמה מאויבי. כלומר, אתם מופקדים על השלטון בירושלים, ובמקום לנהל את זה נכון, אתם מנהלים את זה בצורה של כספי חיי הישגים, הכל מלא אינטרסים, יש פה דברים שהם יוצאים ולוקחים שוחד ולא מעניין אותם האמת, והוא ממשיך, תראו את ההמשך. ואשימה ידי עלייך, כלומר, הוא אומר, אני אעשה לזה סוף, וזה היה נכון בחורבן הבית הראשון, ובחורבן הבית השני, והשם ישמור, לא בחורבן הבית השלישי, אבל במציאות זה מה שכתוב כאן. לכן, נאום האדון השם צבאות, אביר ישראל, הוי נחל מצרי וינקמה מאויבי. ואשיבה ידי עלייך, על ירושלים, ואצרוף כבור סיגייך, ואסיר הכל בדילייך. לצרוף, כמו שאמרתי קודם לכם, אתם זוכרים, דיברנו על זה גם בשיעור הקודם או לפניו, של לצרוף, צורף, זה מקצוע, נכון? צורף שצורף זהב וכסף, למה הוא נקרא צורף? כי יש בתוך, לפני שצורפים את המתכת, יש בה לכלוך. כשמסירים את הלכלוך, אז מצרפים בעצם את כל החלקים האמיתיים להיות ביחד. כי כשהם היו יחד עם הלכלוך, הם לא היו מצורפים. היו סיגים ופסולת שמפרידה, זה לא זהב טהור. כשמצרפים את זה, זה לכן מכאן בא לצורף, לצרוף. כן? אז מה שהוא אומר כאן, אתם, כספי חיי לסיגים סובך מהול במים, ואשיבה ידי עלייך ואצרוב כבור סיגייך ואסיר הכל בדילייך. ושימו לב מה הוא אומר כאן. ואשימה שופטייך כבראשונה ויועצייך כבתחילה. ואחריך נקרא לך עיר הצדק קרי הנאמנה, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. מה הוא אומר כאן? הוא מדבר על ירושלים הקיימת בימיו, אבל היא קיימת בצורה מקולקלת. יש בה שלטון לא נכון, שלטון שלוקח שוחד, מהול בסיגים. ולכן ירושלים הזאת לא תוכל להתקיים. וזה מה שהגמרא אומרת.
שהם בן דוד בעד שיחלו כל שופטים ושוטרים מישראל, והוא מצטט את הפסוק הזה, ואשיבה ידי עלייך ואצרוף כבוך סיגייך ואשיבה שופטייך כבראשונה. אנחנו אומרים את זה בתפילה אגב. איפה זה? אנחנו אומרים את זה בתפילה 18. השיבה שופטינו כבראשונה ויועצינו כבתחילה, זה לקוח מכאן, זה המקור. עכשיו תבינו, כל יהודי אומר את זה, 2,000 שנה, יותר, 2,500 שנה, התפילה חוברה, התפילה 18 חוברה על ידי אנשי כנסת הגדולה שבנו את הבית השני. זה 2,500 שנה. מה אנחנו אומרים בברכה הזאת? השיבה שופטינו כבראשונה ויועצינו כבתחילה. אוקיי, הכבראשונה, הפעם הראשונה שהיה לנו שופטים, מתי זה היה? שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, ושפטו את העם משפט צדק. משה רבנו ממנה את הסנהדרין, והוא בוחר שם אנשי אמת, שונאי בצע, נכון? כל הקריטריונים, זה נקרא שופטינו כבראשונה. הנביא ישעיהו מתלונן שכבר בתקופתו יש סיאוב של מערכת המשפט. מערכת המשפט לא שופטת נכון. ומה שהוא אומר כאן זה שבאחרית, זה מה שהגמרא אומרת, שבאחרית הימים תהיה מערכת משפט בירושלים, יהיו שופטים ושוטרים, אבל השופטים והשוטרים האלה הם אלה שעושים דין לא נכון, ונסביר עוד מעט בהמשך מה זה אומר דין לא נכון, והם מעכבים את ביאת הגאולה. והם מעכבים את ביאת הגאולה. עכשיו בואו תראו, מה הם עושים, אותם שופטים ששופטים לא נכון, שאותם צריך להסיר, והסר ממנו יגון והנחה. בפרק ה', כי כרם השם צבאות בית ישראל, ואיש יהודה נטע שעשועיו. הוא אומר, זה לא צחוק, עם ישראל זה הכרם שלי, אני נתתי אותו. עכשיו באים, אנשים מקלקלים לי את הכרם. ויקב למשפט והנה נספח, לצדקה והנה צעקה. לשון נופל על לשון. אין משפט. מה הם עושים? יש מערכת משפט, אבל מה הם עושים? הם קוראים לרע טוב ולטוב רע. הוי האומרים לרע טוב ולטוב רע. שמים חושך לאור ואור לחושך. שמים מר למתוק ומתוק למר. הוי חכמים בעיניהם ונגד פניהם נבונים. עכשיו, הם באים בשם החוכמה, בשם האינטליגנציה, והם הופכים את הכל. הם הופכים אור לחושך וחושך לאור. אני אתן לכם רק דוגמאות קצת מימינו, מי מושגים שמדברים עליהם? זוכרים שראינו שם בברייתא שם שיראה חטא היא מעשו. מה זה יראה חטא? אנשים שנזהרים. נזהרים לא לחטוא. כן? היא מעשו. אם תשאלו היום את מערכת המשפט במדינת ישראל, אז הם שמים אור לחושך. כלומר, האנשים שלומדים תורה וקשורים לאור התורה ולאור השם, הם אנשים פרימיטיביים, איך קוראים להם? חשוכים. מי הם הנאורים? המשכילים הכופרים. יש להם השכלה, הם אינטליגנטים, אבל הם כופרים באלוקים, או אם הם לא כופרים באלוקים, ברוב חסדיו הם מסכימים שהוא קיים, הם כופרים בתורתו. ואם הם לא כופרים בתורה שבכתב, הם כופרים בתורה שבעל פה, אבל הם כופרים. והם נחשבים לנאורים. זה נקרא שמים אור לחושך. לוקחים את אור התורה או את אלה שקשורים לאור האמיתי, לאור הגנוז, זה חושך, זה חשוכים, זה פרימיטיביים ונבערים, ולוקחים חושך ועושים ממנו אור. טוב, לכן הוא אומר פה, כאכול קש לשון אש וחשש לאהבה ירפה שורשם, כמק, כמק יהיה ופרחם כאבק יעלה, כי מעשו את תורת השם צבאות ואת אמרת קדוש ישראל ניעצו. ברור, שיהיה ברור לגמרי למה הוא מתכוון שהם שמים אור לחושך. הם מעשו בתורת השם. תורת השם היא לא הדבר שלפיו הם שופטים. הם לא שופטים לפי תורת השם. את זה הם מעשו. מה הם כן לוקחים? הם לוקחים את חוקות הגויים. את החוקים שהמציאו בני אדם. והם מעדיפים אותם על פני תורת השם, ואת אמרת קדוש ישראל ניעצו. הם לא שופטים. עכשיו, זה בדיוק המצב בארץ. בתי המשפט בארץ לא שופטים לפי התורה. יתרה מזאת. יש הסתה נוראית והפחדה, חס וחלילה, מה אנחנו רוצים שתהיה לנו מדינת הלכה? זה נחשב לדבר הכי נורא שאפשר לעלות על הדעת. בטח שאנחנו רוצים שתהיה מדינת הלכה, התורה, קיבלנו תורה. אנחנו לא מואסים בתורת השם, אבל השלטון מואס בצורת ההנהגה היא שלא שופטים על פי חוקי תורה. עכשיו בהמשך תראו כמה הדברים האלה הם הרבה יותר חמורים ממה שאנחנו חושבים.
הנביא ירמיהו בפרק ב', כי שתיים רעות עשה עמי, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב להם בורות, בורות משברים אשר לא יכילו המים. מה זה אומר? התורה נקראת מים חיים, באר מים חיים, עץ חיים מן המחזיקים בה. אז עמי אומר הנביא ירמיהו, וירמיהו חי ממש לפני החורבן של הבית הראשון, הוא ראה את החורבן בעצמו. ולפני החורבן הוא אומר לעם ישראל, תראו מה אתם עושים. עזבתם את תורת השם, אז עזבתם, אבל עשיתם רעה נוספת. מה הבאתם במקום? תורת השם זה מים חיים. אז מה עשיתם במקום? לקחתם בורות נשברים אשר לא יכילו המים? עזבו את תורת השם, נייצו את אמרת קדוש ישראל. תורה לא מעניין אותה. אז מה כן? במקום זה מה אתם מביאים? משהו עוד יותר גרוע. חוקי הגויים. זה הדבר שעליו הנביא ירמיהו מטריע, עליו הנביא ישעיהו מטריע, ולא שמעו להם. ואלה שלא שמעו להם הביאו את החורבן הראשון והשני, ובגללם יצאנו לגלות. בספר תהילים, דוד המלך בפרק קופי, זה פרק ארוך, בסוף הוא אומר ככה, ויתן להם ארצות גויים ועמל לאומים יירשו. למה? בשביל מה? בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו. הללויה, זה סוף הפרק. תבינו, יש לנו תנ"ך, התנ"ך הוא לא ספר היסטוריה. התנ"ך הוא תיאור המציאות, תיאור האמת, תיאור ההנהגה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל רק כדי שנשמור את החוקים שהוא נתן לנו. בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו ינצורו. הקדוש ברוך הוא הוציא אותם ממצרים רק בשביל זה. אנחנו אומרים את זה כל יום בקריאת שמע. אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים, לא בשביל שום דבר אחר. אנוכי השם אלוהיך, אלוהיך, כבר אמרנו המון פעמים, אלוהיך זה כוח. זאת אומרת, אני הכוח מאחורי הקיום שלכם. בשביל זה הוצאתי אתכם מצרים, בשביל זה נתתי לכם את הארץ. אז לבוא לארץ ולמאוס את תורת השם ואת אמרת קדוש ישראל, זה הדבר שהביא את החורבנות הקודמים, והשם ישמור אם לא יקרה משהו מאוד טוב בקרוב, לפי העיקרון הזה יהיה פה חורבן נוסף. זה אותו עיקרון. הרי ההנהגה לא משתנית. אין שינויים בהנהגה. עם ישראל קיבל את התורה, והקבלה של התורה היא טוטלית. אין ממנה חזרה. כשאמרנו נעשה ונשמע, נכנסנו לברית עם אלוקים שלא חל עליה חוק התיישנות. ואנחנו ניסינו להתחכם עם זה, וכדאי שנלמד מהעבר. ניסינו להתחכם עם הברית הזאת עם אלוקים, וקיבלנו את כל המכות האפשריות שכתובות בתורה מראש, מה יקרה אם נעזוב. ולא למדנו. אז ויתן להם ארצות גויים, זה הכוונה הזה שהוא... שבעת עממי כנען. שבעת עממי כנען. הוא נתן להם את ארצות שבעת עממי כנען בשביל לשמרו חוקיו. אוקיי. בפרק פ"ה בתהילים, למנצח לגיתית לאסף. אז כתוב פה ככה. כי חוק לישראל הוא משפט לאלוהי יעקב. המשפט והחוק של ישראל זה אותו משפט לאלוהי יעקב. והקדוש ברוך הוא מתחנן לעם ישראל. שמע עמי ואעידה בך. ישראל אם תשמע לי. אם תשמע לי לאותם חוקים ומשפטים, לא יהיה בך אל זר, ולא תשתחווה לאל נכר. להשתחוות לאל נכר, הכוונה היא להשתחוות לכוח אחר זולתי. ואמרנו, כוח זה שלטון, שלטון זה משפט. כשאני לוקח משפט אחר ומעדיף אותו על פני המשפט של האלוקים, זה נקרא שאני משתחווה לאל זר. ולא שמע ממקומי. וישראל לא אהבה לי. מה הייתה התוצאה? והשלחם הוא בשרירות ליבם, ילכו במועצותיהם. בסדר, אתם רוצים להסתדר בלעדיי, נראה אתכם. ובאמת, באו, גלו את עשרת השבטים, חורבן הבית הראשון, חורבן הבית השני, גלות נוראית לאורך כל ההיסטוריה. לו עמי שומע לי, הוא אומר, ישראל בברכה יעלכו, אם הם יחזרו וישמרו את הדרכים שלי, כמעט, כלומר ברגע, אויביהם אכניע ועל צריהם אשיב ידי. אבל מה? הם לא רוצים. משנאי השם יכחשו לו. הם מתכחשים לעצם קיומו ובטח היותו איזה כוח, והיא איתם בעולם, אז יבוא זמנם, יבוא זמנם. כך כתוב בתהילים. הנביא ירמיהו, זה קטע שנקרא אותו בקריאת התורה בתשעה באב. חשוב להבין את הדברים האלה, זה לא פסוקים, זה תיאור המציאות. והמציאות הזאת הוכרה, כל הדברים האלה התקיימו עד לפסיק האחרון שלהם. מי האיש החכם, ירמיהו פרק ט', מי האיש החכם ויבן את זאת? אשר דבר דיבר פי השם אליו ויגידה. על מה עבדה הארץ? למה? נצטה כמדבר מבלי עובר. ויאמר השם על עוזבם את תורתי אשר נתתי לפניהם,
ולא שמעו בקולי, ולא הלכו בה. בגלל זה באה חורבן. עזבו את התורה. אנחנו לא יכולים לעזוב את התורה. התורה היא חיינו ואורך ימינו כפשוטו. אם אנחנו עוזבים את התורה, אנחנו לא חיים. ובאמת, איבדנו את הכל. איבדנו את ארץ ישראל, איבדנו את ירושלים, יצאנו לגלות, נרדפנו לאורך כל הדורות, ועכשיו חזרנו קצת, חלק מאיתנו. לא כל העם היהודי אדם בארץ ישראל. אבל יש רצון לקיים יישוב מחדש בארץ ישראל? אז אפשר לעשות את זה כשאתה מתעלם מסיבת הגלות, כשאתה ממשיך לא לשמוע, כשאתה ממשיך להעדיף את תרבות הגויים על פני תורת השם. ירמיהו פרק ט"ז, והיה כי תגיד לעם הזה את כל הדברים האלה. כשהנביא ירמיהו בא ודיבר את הדברים האלה לפני החורבן, אף אחד לא שמע לו. זה היה בתקופה של מלכים מאוד רשעים שישבו שם בירושלים. לא שמעו לו, רצו לרצוח אותו. שמו אותו בכלא כדי שלא ינבא את נבואותיו שלא מתאימות לרוח השלטון, היה להם נביאים איתם. אז הוא אומר פה ככה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לירמיהו, ואתה כי תגיד לעם הזה את כל הדברים האלה ואמרו אליך, על מה דיבר השם עלינו את כל הרעה הגדולה הזאת? ומה עווננו ומה חטאתנו אשר חטאנו להשם אלוהינו? בקיצור, הם יאמרו לו בשפה שלנו, תגיד, אתה לא חושב שאתה מגזים? בסדר, אז אנחנו לא הכי בסדר. אז מה, בשביל זה חורבן? בשביל זה גלות? זה מה שהם יגידו לך. ואמרת להם, על אשר עזבו אבותיכם אותינו עם השם וילכו אחרי אלוהים אחרים ויעבדום וישתחוו להם ואותי עזבו ואת תורתי לא שמרו. בגלל זה יבוא עליכם כל הדבר שהוא מנבא שיבוא ובא. חורבן הבית הראשון, חורבן הבית השני. עכשיו אני רוצה להוסיף לזה קטע בגמרא במקום אחר. ראינו את הגמרא במסכת סנהדרין, תראו גמרא במסכת שבת, קוף למתת. והם הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו על ישראל עד שיכלו שופטים ושוטרים רעים מישראל. שופטים ושוטרים רעים מישראל. שנאמר, ואשיב הידי עלייך, והוא שוב מצטט לו את הפסוק הזה בישעיהו, ואשיב הידי עלייך ואצרוף כבור סיגייך, ואסיר הכל בדילייך, ואשיב השופטייך כבראשונה, ויוצאייך כבתחילה. מה זה שנקרא שופטים ושוטרים רעים? מה זה, במה הם רעים? אומר המהר"ל מפראג, על הגמרא הזאת. פירוש, כי עוול מעט שהוא אצל הדיין הוא דבר קשה. אדם שהוא שופט, הסטנדרטים האישיים שמחייבים אותו בתור מעמדו כשופט הם גבוהים יותר. גם בשביל אדם פשוט זה עוול קטן, אבל אם אתה עומד בעמדת שלטון, אתה שופט או שר או מישהו שאחראי, זה מחייב אותך להתנהג באקסטרה זהירות. ולכן אומר ככה, פירוש, כי עוול מעט שהוא אצל הדיין הוא דבר קשה, ומפני שאין הדור זוכה שיהיו בזמן הזה דייני אמת כאשר ראוי. מה זה דייני אמת? דייני אמת זה דיינים ששופטים לפי האמת. ומה היא האמת? האמת המוחלטת, שזה ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו ונתן לנו תורת אמת. אז הדור לא זוכה שיהיו לו דייני אמת. אין השכינה חוזרת לישראל אלא אם כן יכלו דייני ישראל הראשונים, כלומר הרעים, ואז ראוי שתשרה שכינה בישראל, כי השכינה תולה, תלויה בדין. ודבר זה ידוע לחכמים ולנבונים, כי השכינה תלויה בדין הדיינים. כי לכך היו הסנהדרין אצל המזבח. אז הזכרנו את זה בעבר, שבית המשפט העליון של עם ישראל, הסנהדרין, היה להם מקום בבית המקדש עצמו, בלשכת הגזית, ליד המזבח. הוא כתיב בתהילים, אלוהים ניצב בעדת אל בקרב אלוהים ישפוט. וכל שלושה דיינים, שכינה ביניהם. כלומר, דיינים יהודים ששופטים לפי תורת שכינה ביניהם, ולפיכך אין הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, אלא אם כן בטלו דיינים הרעים. ומזה הטעם, היה גדל משה רבנו עליו השלום בפלטין של המלך פרעו, כמו שהמשיח יתיב אפיתך דרומי, ויושב על פתח רומא, רומא זה הגלות אדום, שהחריב את הבית השני, כי לולא אותו העדר שיש בנמצא, לא תחול צורה אחרת המקוימת אחר כך. וכאן הוא אומר דבר גדול, הזכרתי את המהר"ל הזה לפני, אבל בואו רק נחדד את הדברים כאן. הוא אומר כלל מאוד פשוט. שום דבר טוב לא יכול לצמוח אלא מתוך דבר רע שמתקלה. זה נקרא שהמציאות צומחת מתוך העדר. אני אומר כאן. כי לולא אותו העדר שיש בנמצא, כלומר, יש פה נמצא שהוא נעדר, הוא הופך להיות ללא נמצא, ומתוכו צומחת הצורה הנכונה. כי לולא אותו העדר שיש בנמצא לא תחול צורה אחרת, אתה מקוימת אחר כך. ועוד יש לך להבין, כי מלכות ישראל בהתחדשה, מדבר פה על אחרית הימים, כשתתחדש מלכות ישראל האמיתית, מלכות של מלך המשיח,
המלכות האמיתית, בית מקדש, נבואה, משיח וכולי. ועוד יש לך להבין, כי מלכות ישראל בהתחדשה, כמו שהיה ביציאת מצרים שהתחיל ממשלת ישראל, כי עד אז ישראל היו עבדים והיו משועבדים תחת שלטונו של פרעה, שלא היה מלכות קודם לזה לישראל, ולעתיד, כאן הוא אומר דברים מדהימים, זה דברי נבואה ממש, ולעתיד מלכות המשיח שתתחדש, מלכות חדשה, היא יוצאת מן המלכות הראשונה שלפני זה. וזה, כי מלכות ישראל הקדושה שיש לה מדרגה אלוהית פנימית, היא צומחת מתוך מלכות בלתי קדושה. מה הוא אומר כאן? שלפני שיבוא משיח, יש שלטון לא קדוש. וכשהוא יחלה, איך הוא יחלה? לשם יש את הדרכים שלא לחלות אותם. את השופטים והשוטרים הרעים, ואת המלכות שהפכה למינות. כשתכלה המינות ותכלה הכפירה, אז תצמח המלכות האמיתית. שימו לב עוד פעם לדברים האלה. כי מלכות ישראל הקדושה שיש לה מדרגה אלוהית פנימית, היא צומחת מתוך מלכות בלתי קדושה, שכך ראוי למלכות שיש לה מעלה אלוהית פנימית. והכל רמזו במה שנאמר, והוציא אש מתוכך. כי יציאת הקדושה נמשלת באש, לדקות האש, תצא מתוך דבר חולין ושורף את הכל. וכן תמצא שהפרי, כאשר הוא בלתי נשלם, הוא בתוך הקליפה, כשהוא עדיין צומח. אז הקליפה אופפת אותו מבחוץ, עד שהפרי גדול ועומד על שלמותו, ואז כאשר הפרי גדול, נפסדה הקליפה והיא נושרת, ואז הפרי מתגלה. נפסדה הקליפה מכוח גידול הפרי, שכל דבר שיש לו מדרגה פנימית, הוא יוצא מתוך דבר שהוא חיצון לו, ולכך היה גדל משה רבנו עליו השלום בבית פרעו, להיות יוצא את המדרגה של הקדושה, הקדושה האלוהית שהיה למשה מתוך הדבר החומרי. ואם לא כן, לא היה לו נבדל למדרגה הפנימית. אז מה הוא אומר כאן? שלפני ביאת משיח יהיה מצב של קליפה. זה אגב ביטוי שמופיע גם בקבלה, העניין זה של הקליפה. והקליפה היא לא קדושה. והיא אופפת את הפרי. הפרי האמיתי הוא גדל, כמו שמשה הקטן גדל בבית פרעו, אבל הוא הביא לקריסתו של פרעו ולהוצאת הקדושה מתוך הטומאה. וזה מה שהוא אומר פה יקרה לפני ביאת משיח. זה פשוט דבר פנטסטי. אתה מסתכל על מה שקורה היום ואתה תראו עוד מעט, אני ארחיב את הדברים עוד מעט. והבן דבר זה כי הוא עמוק מאוד, והוא ידוע למי שיודע בעניין הדברים הנבדלים היוצאים ומתעלים מתוך הדברים החומריים. וכן משיח יושב במדינת אדום. אדום זה רומי, זה תרבות המערב. והנה הערכנו בזה מאוד, כי הוא דבר גדול מאוד להבין הסיבה למה נתגדל משה רבנו עליו השלום בבית פרעה, ודי בזה, זה המערל בגבורות השם בפרק י"ח. זאת אומרת, הוא אשכנזי, זה... למה? אנחנו נמצאים היום כאן באמריקה, ואמריקה זה תרבות אדום, ויש פה את כולם, יהודים. כולם יהודים, אין פה... עכשיו, בואו תראו דבר מאוד מאוד נוקב. אנחנו כאילו התרגלנו לזה שיש בארץ דתיים וחילונים, וההרגשה בארץ זה שזה בסדר להיות חילוני. למה אני מתכוון? פעם באיזשהו סמינר שעשינו, אז סמינר שעשינו כאן בארצות הברית, זה רק פשוט, אני מספר את הסיפור הזה כדי להבין את האבסורד. מה שקרה זה שהיינו שם בשבת, ומישהו ככה בטעות נשען על המתק של החשמל, והחשמל התחבא בחדר. אז היה בשבת, אפשר היה להדליק את האור בחזרה. והיה צריך לחכות עד שיבוא איזה גוי. אז מישהו שם מהקהל, שלא רצה שההרצאה תתעכב, ניגש אליי ואמר, מה הבעיה? אני יכול להדליק. אמרתי לו, שבת. הוא אומר לי, לא, אני חילוני. אז מה הוא מתכוון להגיד בזה? שכאילו לך בתור דתי אסור להדליק את האור, אבל לי בתור חילוני מותר. מה זה אומר? זה שכאילו ניתן לגיטימציה להיות חילוני. זה דבר, יש דתיים ויש חילונים. עכשיו אנחנו התרגלנו לזה בכל הרמות בארץ, ופה אני רוצה לדבר על נקודה מאוד מהותית, שזה מערכת המשפט בארץ. לפני קום המדינה היה מוסד שנקרא הרב הראשי לארץ ישראל. הרב הראשי לארץ ישראל לפני קום המדינה קראו לו יצחק אייזק הרצוג. נכון. יצחק אייזק הרצוג הוא אבא של חיים הרצוג, והסבא של מי שהיום ראש, ואגב הוא קרוי על השם שלו, כן, ראש מפלגת העבודה נכון לעכשיו, שם להיות ראש מפלגת העבודה זה דבר מאוד זמני, אבל בינתיים הוא ראש מחנה מה שנקרא השמאל בארץ.
בקיצור, הרב יצחק אייזק הלוי הרצוג היה אדם מאוד מאוד רציני. לפני שהוא היה הרב הראשי לארץ ישראל, עוד לפני קום המדינה, הוא היה הרב הראשי לאירלנד. והוא תלמיד חכם, בעל שיעור קומה, הוא היה הרב הראשי לאירלנד והיה מאוד מוערך, הוא קיבל תואר לורד. שמה, לא תלם מאפריקה? מה? לא, באירלנד, באירלנד. אדם רציני מאוד. הוא ישב שנייה, שנגיע לבוז'י עוד מעט. ישב, עכשיו, הרב עלה לארץ לפני קום המדינה והיה הרב הראשי לארץ ישראל. אחרי הרב קוק. הרב קוק היה לפניו, הוא היה הרב. כשהוקמה המדינה, הוא התמנה להיות הרב הראשי למדינת ישראל. הוא היה הרב הראשי הראשון, הוא היה במשך יותר מ-10 שנים, הרב הראשי לישראל. כשהוקמה המדינה, היה דיון שלם בשאלה איך מנהלים מדינה יהודית מבחינה משפטית. עכשיו הוא רב, פוסק הלכה, בקי עצום בכל חלקי התורה, היה פוסק מוערך עוד לפני קום המדינה, עוד לפני שהגיע לארץ ישראל בכלל. הוא היה... אני רוצה להראות לכם דברים שהוא כתב. הוא היה בקום המדינה, במערכת קבלת ההחלטות, כלומר הוא בעצמו, בהמשך נטרלו אותו, אבל הוא ישב עם כל מקימי המדינה, בן גוריון ויתר האנשים שהיו שם, ודנו בשאלה איזה מערכת משפט תהיה במדינה היהודית. הרי אם מדובר במדינה יהודית, צריך שיהיה חוק יהודי, נכון? עכשיו מדובר פה על לפני קרוב ל-70 שנה, תראו מה הוא כתב. תראו מה הוא כתב, זה דברים של הרב הרצוג. כמובן שהנכד שלו ממש הוא לא משתבח בו, בור ועם הארץ, אני לא יודע אם הוא יודע להגיד משנה אחת כלשונה, או אפילו פסוק. אבל סבא שלו היה גאון עצום, באמת גאון עצום, מוערך מאוד. תראו דברים שכתב הרב הרצוג. כמעט שלא היה יכול, זה קטע מתוך איגרת שלמה, מתוך מאמר שלם שהוא כתב. כמעט שלא היה יכול לעלות על הדעת של שום יהודי דתי שהמדינה היהודית תעזוב מקור מים חיים את תורתנו הקדושה, לחצוב לה בורות, בורות נשברים, לסגל לה חוקים ומשפטים של עם אחר. הלא זו מהפכה איומה מבפנים וחילול השם נורא מבחוץ. כשהיהודי בא בארץ ישראל הוא מקים מדינה יהודית והוא מתכחש לחוקים היהודיים של היהדות. זה מבחינת נתינת גט כריתות חס ושלום לתורת ישראל. הרי זה דבר חמור מאוד מאוד לקיים אפילו לזמן מועט משפט זר. זה היה בהתחלה שהוא עוד חשב שיש איזו אפשרות. בסוף כמובן שהוא נכשל לגמרי, אבל תראו מה הוא כותב. וכשאנו מסתכלים בעניין זה מן הבחינה העליונה של תורה מן השמיים וקדושת ישראל, הלא רעדה תוכזנו. כל בר ברב יודע כמה הרעישו אבות העולם החל מהתנאים ועד לאחרוני הפוסקים על ההתדיינות בערכאות של גויים. יהודי, אסור לו ללכת לדון בבתי משפט של גויים. אם יש לו דין או דברים עם יהודי אחר, הוא צריך ללכת לבית דין יהודי. כן? ומה גדול החילול כשמדינת ישראל מסגלת לה ספר חוק ומשפט משל הגויים? חילול השם. אלה הדברים שכתב הרב הרצוג. הוא ניסה להשפיע בכל דרך שהיא, ולא עלה הדבר בידו. בסוף המציאו איזה דבר אידיוטי לחלוטין שנקרא משפט עברי. דהיינו שישפטו לפי החוקים האוטומנים והבריטים, והשתדלו לתת לזה רוח עברית. לא תורה ובטח לא הלכה, לפי איך שמבין השופט או ההוגה הדעות החילונים את התורה, שזה עקום לגמרי, וזה החוק שהיה והצטבר עד היום, והוא רק הולך ומעמיק. לסטות החוצה מתורת ישראל ולקבל את תרבות הגויים, והרב הרצוג אומר שזה חילול השם נורא. הוא אומר את זה גם בתור פוסק הלכה, אתם תראו עוד מעט, אני אראה לכם פסקים, אני לא יודע אם היום אין לנו זמן לראות את כל הדברים האלה, מה שלא נספיק היום. אבל אני רוצה לחזור עכשיו רגע, מה שלא נספיק היום בפעם הבאה. אני רוצה רגע לחזור לברייתא. הברייתא שעליה אנחנו דנים בשיעורים האחרונים, זה מה יהיה בעקבתא דמשיחא, בעקבות משיח, לפני הגאולה. אז יהיו הרבה דברים. אחד מהדברים יהיה שהמלכות תהפך למינות. אמרנו, מינות זה כפירה, או בעצם קיומו של בורא עולם, או הוא קיים אבל התורה שלו לא רלוונטית, זה נקרא כפירה. זה נקרא מלכות תהפך למינות, והאמת תהיה נהדרת. המקור של הדברים, ישעיהו פרק נ"ט, בואו תראו. כי רבו פשענו, ישעיהו נ"ט, כי רבו פשענו נגדך וחטאותינו ענתה בנו, כי פשענו איתנו ועוונותינו ידענו.
פשוע וכחש מהשם ונסוג מאחרי אלוהים. דבר עושק ושרה, הרו והגו מלב דברי שקר, והסד אחור משפט וצדקה מרחוק תעמוד, כי כשלה ברחוב אמת וניחכה לא תוכל לבוא. ותהי, זה פסוק בישעיהו שהברייתא מתארת אותו כאירוע שיקרה באחרית הימים. ותהי האמת נעדרת. ותהי האמת נעדרת. הוא מוסיף פה דבר, ושר מרע משתולל, וירא השם וירא בעיניו כי אין משפט. השם לא אוהב את זה, כשלא שופטים לפי האמת. מה זה ושר מרע משתולל? ותהי האמת נעדרת ושר מרע משתולל. תראו מה כתוב כאן. ותהי האמת נעדרת ושר מרע משתולל, אומר המצודות. שר מרע, זה אמרנו, זוכרים שכתוב שם שיראי חטא ימאסו. יראי חטא זה אנשים שפורשים מן החטא, הם מפחדים, יראת כבוד, והם נזהרים בחטא. שר מרע. מה זה שר מרע משתולל? אומר המצודות, משתולל מוחזק הוא בעיני הבריות לשוטה ושחל. משתולל עניין שוטה ושחל, כמו מוליך יועצים שולל. שולל זה בשטות, ואומר לא נכון. אז אדם שהוא שר מרע, אז הוא לא זוכה להערכה, אלא אומרים שהוא טיפש, הוא שוטה. וירא השם את מעשיהם וירא בעיניו כי אין דבר נעשה במשפט הראוי. רש"י, ושר מרע משתולל על הבריות, כל העולם אומרים עליו שוטה הוא. היינו משתולל לשון שטות, כמו מוליך יועצים שולל. זה המצב היום. רב או מישהו שהוא, אני מדבר על אנשים שהם יראי השם באמת, לא מישהו שיש לו סתם תואר רב. אדם שהוא אומר, תשמע, ככה צריך לעשות. לא פופולר. הוא מיושן, הוא פרימיטיבי, אי אפשר להחזיר את העולם אחורה. זה מה שאומרים עליו. הוא באאוט, הוא לא, הוא משתולל על הבריות. בקשר לרמת החומרה של עניין המשפט על פי התורה, כתוב בתורה ככה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. על המילה הזאת, לפניהם, אומרת הגמרא, טליה, היה רבי טרפון אומר, כל מקום שאתה מוצא אגוריאות של עובדי כוכבים, אף על פי שדיניהם כדיני ישראל, אי אתה רשאי להיזקק להם. אגוריאות, אומר רש"י, אספות, כלומר, שופטים. כל מקום שאתה מוצא אגוריאות של עובדי כוכבים, אף על פי שדיניהם כדיני ישראל, הם שופטים כמו התורה, אין אתה רשאי להיזקק להם, שנאמר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים. דבר אחר לפניהם ולא לפני הדיוטות, צריך שם יהיו דיינים מומחים ולא הדיוטות, כאלה שלא מתמחים בדין. לפניהם, מה זה אשר תשים לפניהם? קאיה 70 זקנים שעלו עמו להר קודם מתן תורה, כדכתיב אל משה אמר הלל אל ההר, ואל הזקנים הוא אמר תשבו לכם בזה. כלומר, אלה הדברים אשר תשים לפניהם, אנחנו מחויבים לדון את דינינו רק לפני יהודים שדנים על פי תורה. שדנים על פי תורה. במדרש כתוב, מדרש תנחומה, לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים. מנאי לבעלי דינים של ישראל, שיש להם דין זה עם זה, שיודעים שעובדי כוכבים ומזלות, כלומר שהגויים, דנים אותו הדין כדיני ישראל, שאסור להיזקק לפניהם. תלמוד לומר אשר תשים לפניהם, לפני ישראל ולא לפני כותים. כותים, עובדי כוכבים ומזלות, זה אותו דבר, זה שמות יפים לגויים, כי אסור היה לכתוב את זה, כי אחרת היה פוגרומים ביהודים. שכל מי שמניח דייני ישראל והולך לפני עובדי כוכבים ומזלות, כפר בהקדוש ברוך הוא תחילה, ואחרי כן כפר בתורה, שנאמר, כי לא כצורנו צורם, ואויבינו פלילים. מה זה ואויבינו פלילים? זה הפסוק, כי לא כצורנו צורם, ואויבינו פלילים. אומר התרגום, הרי לא כתוקפנו התוקפהון, הכוח שלנו לא כמו הכוח שלהם, ובעלי דבבנה, הווה דייננה. האויבים שלנו הם השופטים שלנו. עכשיו, מי שהולך לדון אצל עובדי כוכבים, גם אם הדין שלהם במקרה כמונו, עצם העובדה שהוא הולך בפניהם, הוא כופר בקדוש ברוך הוא והוא כופר בתורה. עכשיו, הרמב"ן, נראה קודם את רש"י, אבל נראה את הרמב"ן. הרמב"ן אומר את הדברים בצורה מאוד מאוד חריפה. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. לפניהם ולא לפני עובדי אלילים, זה הציטוט מהמשנה ומהמדרש ומהגמרא. ואפילו ידעת בדין אחד שהם דנים אותו כדיני ישראל, אל תביאו בערכאות שלהם. שהמביא דיני ישראל לפני הרמיים מחלל את השם. הוא מייקר את שם האלילים להחשיבה. איפה פה הבעיה? וזה מה שהרב הרצוג התכוון כשהוא כתב שזה חילול השם. מה זה חילול השם? אם יש לך את הדין האולטימטיבי, שנתן לך אותו בורא העולם, שהוא היחיד שיודע באמת את האמת, קיבלת את זה, זכית לקבל את האמת. אתה אומר, לא, אני לא רוצה את האמת הזאת, אני הולך עכשיו לוקח חוקים של הגויים, שהם שרירותיים, הם ימצאו ככה ומחר הם ישנו את זה, הם לא יודעים את האמת.
אז על זה מתלונן ירמיהו, אותי עזבו מקום רעייך, לחצון להם בורות, בורות נשברים. והדבר הזה כשלעצמו הוא כפירה, כמו שהמדרש אומר, זה חילול השם. זאת אומרת, אני לא מחשיב את השם ואת תורתו, אני מחשיב את החוקים של הגויים. זה נקרא חילול השם, זה רש"י. תראו מה הרמב"ן אומר. הרמב"ן בפירושו לפסוק הזה, בפרשת משפטים, ודרשו לפניהם ולא לפני כנענים. מפני שהיה ראוי לומר שם תשים להם, מה זה לפניהם? כמו שאמר לאהו, שם שם לא חוק ומשפט ושם ניסהו. ואמר לפניהם שהם יהיו הדיינים, כלומר יהודים, כי על השופט יבוא הלשון הזה, ועמדו שני אנשים אשר להם הרים לפני השם, לפני הכהנים והשופטים. עד עומדו לפני העדה למשפט, לפני כל יודעי דת ודין, לכן זה לפניהם, ודרשו עוד לפניהם ולא לפני הדיוטות, מפני שכתב במשפטים, והגישו אדוניו אל האלוהים, עד האלוהים יבוא דבר שניהם. וכתוב גם ונתן בפניהם וכו'. שהם הדיינים המומחים הסמוכים עד משה רבינו. זאת אומרת, רק לפניהם צריך להביא דינים או דיונים שיש בין אדם לחברו. ולכך אמר בכאן שהמשפטים האלה ישימו אותם לפני האלוהים שיזכיר, כלומר לפני הדיינים, ולא לפני גויים. ולא... גויים. מה? כאן מזכירים גויים, ואמרת אסור להזכיר את הגויים. זה הרמב"ן. וגם פה הכל מצומזר, אוקיי. עכשיו שימו למה הוא עוד אומר כאן, זה הדבר החמור, וזה רלוונטי למה שקורה היום. לא רק שאסור להישפט בפני גויים, אפילו אם הדין שלהם במקרה הוא כמו דין תורה, בוודאי אם הדין שלהם שונה מדין תורה, אלא אסור גם להישפט בפני יהודים ששופטים לפני הגויים. וזה דבר שיש לו השלכות לימים. ולא לפני מי שאינו שופט על פי התורה. והוא הדיוט לזה שאסור לבוא בפניו כשם שאסור לבוא לפני הגויים. ואף על פי שידוע שהידיעות הזה יודע שורת הדין וידין לו כהוגן, אבל הוא אסור לסומו דיין ולצעוק לו, כלומר לבוא להתלונן לפניו שיחוף את בעל דינו לדון לפניו. וגם הוא השופט עצמו, הידיעות עצמו שלא שופט לפי תורה, אסור לו לדון להם. ואף על פי שהזכירו חכמים שתי הכיתות הללו כאחד, יש הפרש ביניהם. שאם רצו שני בעלי הדין לבוא לפני הידיעות שבישראל מותר להם, ובקיבלו עליהם דינו דין. אבל לפני הגויים אסורים הם לבוא לפניו שידון להם בדיניהם לעולם, ואפילו היו דיניהם כדינינו באותו עניין. עכשיו הדברים האלה יש להם השלכה למה שקורה היום. כי צריך להבין, כל יהודי, למעשה זה מחייב כל יהודי. רק יש יהודים שהם לא יודעים, תינוקות שנשברו הם לא מבינים בכלל מה זה יהיה. אבל יהודי שומר תורה ומצוות, צריך לדעת את זה, הרבה יהודים לא יודעים את זה. לכן אני אומר את זה, אני מצטט פה ולמלמד את הדברים האלה. יהודי במדינת ישראל, שיש לו דין ודברים עם מישהו, אסור לו בשום פנים ואופן ללכת לבית משפט שלו, בית משפט יהודי ששלו שופט על פי תורה. זה חילול השם, זה אסור למדונים לבוא ולדון בפניהם, וזה איסור חמור על הדיינים עצמם, ויש, אגב, זה המצחיק, שיש דיינים עם כיפות, יש, סליחה, שופטים עם כיפות בבתי המשפט הלא יהודים. אם אתה מקבל זימון לבית משפט אתה חייב ללכת. איך? אתה מקבל זימון לבית משפט אתה חייב ללכת לתורכי המדינה. נכון, אבל אני לא מדבר על זה, אני מדבר על מצב שבו אתה רוצה לתבוע מישהו. ונגיד, שני אנשים שיש להם את הסכסוך הם אנשים דתיים. אסור, קודם כל כך, אם שני אנשים דתיים בוודאי אסור להם ללכת לדון בבית משפט שלא שופט על פי תורה, שזה בית המשפט במדינת ישראל בכל הרמות שלו, בכל האינסטנציות. בית השלום, המחוזי, בית העליון, כולם, הם לא שופטים לפי התורה. מערכת החוקים במדינת ישראל היא מערכת חוקים לא רק שהיא לא על פי תורה, בהרבה מקרים אפילו נגד התורה. נגד התורה. אבל אפילו אם זה לא על פי תורה, זה לפי חוקי הבריטים, אוטומנים, אני לא יודע מה, זה חילול, אסור ללכת בפניהם. אז לא רק שאסור לנו ללכת להיות נידונים בפניהם, אסור לנו כפרטים או כשופטים, אם אנחנו דתיים, לשפוט שלא על פי תורה. וזה עוד אחד מהדברים הנלעגים, אתה רואה שופט עם כיפה. עכשיו אם אתה עם כיפה, אתה מודה שיש בורא לעולם? אתה מודה שהוא נתן תורה? כן, נכון? אחרי תזרוק את הכיפה לפח. אם אתה שם את הכיפה, אז אתה מודה בזה. אז איך אתה שופט שלא על פי תורה? זה חילול השם, זה לייקר את התרבות או את, הגוי, את, ה, את החוקים השרירותיים של הגויים ולעזוב את האמת, לעזוב את תורת האמת. הוא הלך ולמד משפטים. בדיוק אני רוצה איך מה? הוא הלך ומדברים את התעודה. למד משפטים זה המקצוע שלו. כן. שהוא צריך להביא פרנסה. שילמד משהו אחר, מה הוא ללמוד משפטים שהם לא משפטי התורה, זה כפירה. אבל איך ללכת ללמוד משפטים. איך הוא לומד להיות שופט? מה זאת אומרת איך? יש בתי הספר למשפטים, לא? נכון, אז הוא מקבל תעודה והוא יהיה שופט. ברור, אבל בתי הספר האלה מלמדים לא את האמת, מלמדים את חוקי הגויים. אז איפה הוא ילמד? להיות שופט. שילך להיות דיין, למה שילך להיות שופט? ילמד תורה ויהיה דיין, לא שופט. משפט בבית משפט ששופט לפי תורה.
אסור לשפוט שלא על פי תורה. ולכן כל עורכי הדין וכל השופטים שהם דתיים כאילו, אז הם כאילו, כי הם כופרים בעיקר. אדם ששופט לא על פי תורה, כופר בעיקר. אז רק על ישראל. נכון. אז מה עושים אנשים ש... שמאוד מאוד מאוד וגרים כאן בגלות, והם הולכים כאן לבית משפט של גויים? אז כך, אם הדין... אז הם גם עושים דאבל... לא, במידה מסוימת זה אפילו פחות חמור, אבל גם זה לא נכון, שנייה. אם שני אלה שמתדיינים הם יהודים, שומרי תורה ומצוות, אסור להם ללכת לבית משפט פה בארצות הברית שהוא לא משפט יהודי. אבל שמשפט קורה להם? רגע. אז קודם כל, אם זה תלוי בהם, והם יכולים להישפט בפני בית דין, יש בתי דין, בכל קהילה יש בתי דין. אז צריכים לסגור את העניינים בבית דין. עכשיו, אם זה יהודי שתובע אותו, נגיד גוי, אז ודאי שאין לו ברירה, הוא צריך להגן על עצמו לפי החוקים של הגויים, אבל זה לא תלוי בו, הוא נתבע. עכשיו, גם אם הוא תובע גוי, אז הוא יכול לתבוע אותו לפי החוקים שלהם, כי אותו מחייבים החוקים היהודים, אבל את הגוי לא. ולכן אם הוא יכול להוציא ממנו לפי החוקים של המדינה שהם לא חוקים, אז אין בזה בעיה. אני מדובר פה על שני אנשים יהודים שיכולים לדון בפני בית דין, כאן בארצות הברית או בגולה בכלל, ויש בתי דין יהודים בכל קהילה. אפשר ללכת לבית הדין ולקבל דין על פי תורה. אבל זה כאן הוא כאפס מבחינת החומרה למצב שיש שופטים יהודים ששופטים שלא על פי תורה. אז אם הם חילונים, אז נגיד שהם תינוקות שנשבו, אבל אם הם דתיים, הם כופרים עם כיפות. יש הרבה עורכי דין, נכון, בשביל זה אני נותן את השיעורים האלה, אנשים לא יודעים את זה. איך הם מסבירים את זה? צריך לשאול אותם, אין להם הסבר, אין שום הסבר מתקבל על הדעת. תראו מה כתוב כאן, וההדיוט עצמו אסור לדון להם. אגב, כשהוא אומר פה הדיוט, לא צריך להתבלבל, הדיוט זה לא אידיוט. הדיוט זה פשוט, זה אדם שהוא לא מוסמך. זאת אומרת, גם אדם שומר תורה ומצוות, רק הוא לא למד את הדינים האלה, הוא לא דיין, הוא לא מוסמך לדון, הוא נקרא הדיוט. וההדיוט עצמו אסור לדון להם, ואף על פי שהזכירו חמיש להגיד אולי, אוקיי, בכל זה. יש הפרש ביניהם, שאם רצו שני בעלי הדינים לבוא לפני ההדיוט שבישראל מותרו, ואם הם קיבלו על עצמם דינות דין, אז הם יכול לעשות בהם מה שנקרא בוררות או פשרה, שזה בסדר. אבל לפני הגויים אסורים הם לבוא לפניו שידון להם בדיניהם לעולם, ואפילו היו דיניהם כדינינו באותו עניין. טוב, עכשיו אני אדלג רגע לסוף, כי אני לא רואה שאנחנו נוכל לתת פה את כל האינפורמציה כאן. אולי נחזור לזה בשיעור הבא. אני רק רוצה להראות לכם דברים להלכה שכתב עוד רב ראשי לישראל. רב מאוד מוערך, שבדברים האלה הוא לא עשה הנחות. בדברים אחרים נגיד שכן, בדברים האלה הוא לא עשה הנחות. הוא היה רב, הוא היה רב ראשי לישראל במשך שנים ארוכות, ואחרי זה היה, אחרי שהיה רב ראשי לישראל, הוא התפרסם בתור דמות פנטסטית, הוא היה בקיא בהלכה בצורה פנטסטית, וזה הרב עובדיה יוסף. עכשיו רב עובדיה יוסף, תבינו, הוא היה גם הרב הראשי לישראל. וכשאתה רב ראשי לישראל, אז אתה גם מחויב מבחינת הג'ו. אבל הוא היה אדם שאמר מה שיש לו להגיד, גם... בלי להתבייש. כן, בלי להתבייש. אז בואו תראו מה הוא כותב. בירקות יוסף, חלק ג' באות ח'. אף על פי שהסמכות החוקית כיום בארץ מטעם הממשלה לדון בדיני ממונות היא לבטא משפט חילונים. כלומר, מדינת ישראל ברוב חסדה, בגלל בעיות קואליציוניות וכדי לא ליצור קרע עם הדתיים, הסכימה שיהיו בתי דין תורניים שישפטו על פי תורה, אבל רק בסקטור, בתחום מאוד מאוד מסוים. בכל הנושא של קידושין, גירושין, לא בדיני ממונות. לא בדיני ממונות, אלא בדינים שקשורים לעניינים הלכתיים. כן? אבל הסמכות בדיני ממונות במדינת ישראל היא בפני האינסטנציה המשפטית החילונית ולא הדתית. כלומר, אם בית משפט דתי ישפוט משהו וזה מנוגד לחוקי המדינה, אז החוקים האלה בטלים, כי הם לא בסמכות, הסמכות היא של בתי המשפט החילוניים. עכשיו, פה הייתה בעיה, בגלל כל הדברים שהזכרנו קודם לכם. בואו תראו מה הוא כותב. אף על פי שהסמכות החוקית כיום בארץ מטעם הממשלה לדון בדיני ממונות ולבתי משפט חילוניים, הדבר ברור שלפי דין תורתנו הקדושה, כל התובע את חברו בבתי המשפט שלהם, גדול עוונו מנשוא. הוא מדבר על זה כשהוא רב במדינת ישראל. אבל הוא אומר את הדברים בלי לעשות הנחות לכלום. הוא לא עושה פה כיפופים. והרי הוא בכלל מה שאמרו על הדן אצל שופט גוי, שהדן אצלו הרי הוא כמחרף ומגדף ומרים יד בתורת משה רבינו, ולא שייך בזה דינה דמלכות הדינה.
כי לפעמים השוטים האלה מבין, כתוב מה, דינה זה מלכות הדינה. דינה זה מלכות הדינה זה נאמר כשהיהודי נמצא בגלות, תחת מלכות זרה. אבל אין דבר כזה מלכות ישראל ששופטת בניגוד לנעשה ונשמע, הרי הם מחויבים בנעשה ונשמע בדיוק כמוני. מה זאת אומרת שהם הקימו מלכות שיש לה דינים אחרים מדיני תורה? בעניין הזה לא חל העניין של דינה זה מלכות הדינה. וזה כמחרף ומגדף, וכאילו שהוא נשפט אצל גוי, מרים ידו בתורת משה רבנו, זה לא אמרין הלכי אלא במקום שיש תועלת והנאה למלך. מה שאין כן בחוקים ומשפטים של הערכאות, שזה בתי המשפט החילוניים, שאינם תואמים את ההלכה, ואין בהם תועלת למלך, ובוודאי שאין לומר בהם דינה דמלכות הדינה. והגאון, מורנו הרב צבי פסח פרנק, שהיה גם כן הרב הראשי לירושלים, זיכרונו לזכר צדיק לברכה, כתב בין השאר, כך הוא מצטט אותו, שכאשר מתבונן בטעם האיסור לדון בערכאות של גויים, שהוא מפני שהדן בפניהם הוא מייקר שם אליליהם להחשיבם, שנאמר, ואויבינו פלילים, ברגע שהם מפלילים אותנו, ואנחנו נותנים להם סמכות, אז זה הדבר, זה הכללה שכתובה שם, ואויבינו פלילים. כשאויבינו פלילים זה עדות לעילוי יראתם, כמו שפירש רש"י בפרשת משפטים. ולפיכך, הדן בפניהם הרי זה רשע, וכאילו חרף וגידף והרים יד בתורת משה, כדברי הרמב״ם והשולחן ערוך. ואם כן, מטעם זה עצמו, גם יהודי ששופט על פי חוקותיהם של הגויים, בוודאי שהוא גרוע יותר מגוי. שהגוי לא יצטווה לשפוט דווקא על פי דת ישראל, אבל היהודי זה שמצווה לדון על פי התורה והוא מתנכר אליה, ודן על פי המג'לה של האוטומנים ושאר חוקי אומות העולם, שעליהם נאמר יוצר עמל עלי חוק, יגודו על נפש צדיק ודם נקי ירשיעו. הפסוק בתהילים. הרי הוא רשע ומרים יד בתורת משה, וכדברי הרשב"א, הרי הוא הורס חומות הדת, ועוקר ממנה שורש וענב, והתורה מידו תבקש. כלומר, התורה תסגור איתו חשבון. והוא הדין למי שהולך להתדיין בפניו. עכשיו, כותב פה הרב עובדיה יוסף ככה. וצר לנו מאוד שהחוקים אלה ימצא הממשלה וכן הכנסת לדון בהם במדינת ישראל. ואין לך עלבון לתורה ולנושאי דגלה יותר מזה. אוי להם לבריות מעלבונה של תורה. מהרה יבוא האדון אל ביתו, וישיב שופטינו כבראשונה, ויועצינו כבתחילה. עד כאן. גם החזון איש, כלומר זה הציטוט מדבריו של רב פרנק, גם החזון איש, זכר צדיק לברכה, כתב שהדבר ברור שאין שום נפקא מינה בין אדם הדן בפני עובדי כוכבים לבין הבא לדון אצל שופט יהודי אדם על פי חוקים זרים שבדו אומות העולם. ואדרבה, הדבר יותר מגונה ששופטים יהודים המירו את משפטי השם ותורתו הקדושה למשפטי ההבל של הגויים. ואפילו אם יסכימו כל בני העיר על זה, אין שום ממשות בהסכמתם. והם ברמב"ן דרש פרשת משפטים, ומשפטם חמס, עושק וגזל, ומרימים יד בתורת משה עד כאן. והגאון, עכשיו הוא מצטט את הרב הרצוג, הרב עובדיה יוסף בירקות יוסף. והגאון הרב יצחק אייזק הלוי הרצוג, זכר צדיק לברכה, כתב, שכעת כאשר עם ישראל שוכן בארצו, ולדאבון ליבנו הוא דן על פי חוקים זרים, הדבר חמור 1,000 פעמים יותר מיחיד או קהילה בישראל שהולכים לדון בערכאות של גויים. כי המבלי אין אלוקים בישראל, אתם הולכים לדרוש בבעל זבוב אלוהי עקרון, חס ושלום. הוא מוכח מדברי הרשב"ץ שגם הדנים בערכאות של מוסלמים, שאינם עובדי עבודה זרה, הרי הם בכלל מה שאמרו לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים, שהרי מאמינים באל אחד, שכיוון שאינם מכירים בחוקי התורה, וטוענים שכבר פקע תוקף דת משה, ולכן דנים הם על פי משפטי הנביא, נביא השקר שלהם, ההולך לדון בפניהם הרי הוא כבועט בתורת אלוקים חיים כפי שקיבלנו מדורי דורות עד משה רבינו. זה המוסלמים. והיהודים שאומרים שפקע תוקף דת משה. אבל המוסלמים לא היו לפני משה. איך? המוסלמים לא היו לפני משה. לכן הם אומרים שפקע תוקף דת משה. היה, וזה כבר לא בתוקף. וזה גם מה שהם אומרים היום, אלה השופטים ומערכת המשפט בארץ. זה לא רלוונטי תורת משה, פקע דת משה. ותוצאות מצב מחפיר ומביש זה מיישורים. עד כאן תוכן דבריו. בשורה התחתונה, אנחנו נמצאים בבעיה מאוד רצינית. חשוב לדעת את זה. יהודים שומרי תורה ומצוות צריכים לדעת את זה. עכשיו, הרבנים מפחדים בארץ לדבר על זה. למה הם מפחדים? כי הם עבדים של המערכת. הם מקבלים כסף. אם הם יגידו מילה אחת נגד בית המשפט, יאשימו אותם בהסתה, יעיפו אותם מהתפקיד, לכן הם לא אומרים. זה מזכיר לי את הרבנים כאן באמריקה. יש כל מיני קהילות עשירות של קונסרבטיבים, רפורמים, חצי רפורמים, כל מיני, שלוקחים רב. עכשיו, הם צריכים רב רציני, הם יודעים שהרבנים הרפורמים הם ליצנים. אז הם לוקחים רב אורתודוקסי. אומרים לו, בוא תהיה הרב שלנו, ניתן לך 150,000 דולר לשנה. אתה רק צריך לתת שיעור בשבת,
לא יודע מה, להיות, לארגן את הקהילה. בסדר? נותנים לו משכורת עתק, נותנים לו בית. נותנים לו את כל ההטבות. עכשיו, הוא רב אורתודוקסי, אני מכיר לא אחד ולא שניים ולא עשרה ולא עשרים, אני מסתובב הרבה בארצות הברית, בכל אחרי ארצות הברית. עובדים ברפורמים? כן. רבנים אורתודוקסים שגדלו בישיבות, בני תורה, והם הולכים, לוקחים אותם כי הם מבוחשים, כי הם תלמידי חכמים, הם יודעים, כן? הם רוצים סטייל, אלה היהודים העשירים שרחוקים מתורה, אבל הם רוצים סטייל. עכשיו מה קורה? הוא שמים אותו, נותנים לו משכורת, וככה קונים אותו. עכשיו הוא עבד של הבורד, יש שם את הבורד. עכשיו כל מה שהוא יגיד, צריך להיות מתואר עם ההשקפות של הבורד. נכון. ואם זה סותר דיני תורה, אז מעקמים פה, מחפפים פה, העיקר לא להפסיד את הג'וב. ראינו דבר כזה, עכשיו, נזכרתי את זה בשבוע שעבר גם כן, בארץ. הרב הראשי הצבאי החדש, נכון? כן. פסק לפני שהיה רב צבאי, שאם יש סתירה בין התורה לבין פקודה של קבל חייל, אז הפקודה, צריך לסרב את הפקודה אם זה סותר דיני תורה. כשמינו אותו לרב צבאי ראשי, עיתון הארץ וכל השמאלנים וכל הסטרא אחרא ישר שלפו את פסקי ההלכה האלה ואמרו לרמטכ"ל והציגו את זה באמצעי התקשורת, מה אתם רוצים באמת שבן אדם חשוך כזה שפוסק לפי התורה והוא אומר כל מיני דברים אוקיי, בין היתר, זה אחד הדברים שהם אמרו, שהוא פסק שאם חייל דתי מקבל פקודה שנוגדת את התורה, הוא צריך לסרב פקודה, כך הוא פסק. וואו, זה יצר מאומה, היה צריך לבוא לשיחת ברור אצל הרמטכ"ל, כי הרמטכ"ל לא יכול לתת לו אישור, להגיד דברים נגד הצבא. ומה שכתוב, מה שקרה שם, זה שהוא הלך לשיחת ברור אצל הרמטכ"ל, ואחרי שהם דיברו את שיחת הברור, אמר הרמטכ"ל, זה בסדר, הוא יכול להיות הרב הצבאי הראשי. מה זה אומר? שכששאל אותו בשיחת הבירור הרמטכ"ל, תגיד, אם יש סתירה בין פקודה לבין התורה, אז בתור רב צבאי ראשי, מה אתה תגיד? מה צריך לעשות? אז כנראה שהוא אמר לו ששומעים לפקודות, נכון? גם אחרי זה כתוב, אחרי זה התפרסם בעיתונות, שהוא אמר, שהרב הצבאי החדש אמר, לא יעלה על הדעת שחיילים לא ישמעו לפקודות. מה זה אומר? גם אם זה סותר דיני תורה? כנראה שכן, כי אחרת הוא לא היה מקבל את התפקיד. ואתם רואים פה את החולשה, וזה לא רק רב צבאי ראשי. כל הרבנים שמקבלים משכורת מהמדינה, הם אסור להם להגיד, אסור לרב בארץ להגיד, שאסור ללכת להישפט בבית משפט. שבית המשפט הוא, שאסור ליהודי להישפט בבית משפט חילוני. אסור. השמירת המצוות. מה זה אומר על היכולת? לא, לא, זה אומר משהו אחר. זה אומר שהרבנים האלה, יש להם נגיעות. אז זה גם הרבנים פה בארצות הברית. ראיתי רבנים, כמו שאמרתי לכם, אורתודוקסים, תלמידי חכמים, אחרי כמה שנים בקהילה רפורמית, הם רפורמים לכל דבר. הם מתירים הכל, מתירים הכל. אין מחיצה ומעלים נשים לתורה ועושים בר מצווה לגויים, הכל, הכל. למה? יש ג'וב. יש כסף. אותו דבר, בדיוק. זה מראה בצע כסף. נכון, נכון. עכשיו, חולשות כאלה יש לכולם. לא, עכשיו, זה לא כל הרבנים. יש אנשים שהם אנשי עקרונות, ויגידו, לא רוצה להיות הרב הצבאי הראשי, אני איש תורה, ולא מעניין אותי. אתה רוצה שאני עכשיו אשפוט לפי האג'נדה של מרץ? לא. אבל יש כאלה שכן. יש כאלה שכן. ורבנים בארץ מפחדים להגיד את זה. מפחדים להגיד שאסור להישפט לפני בית משפט חילוני בשום אינסטנציה. לא במחוזי, לא בשלום, וודאי לא בעליון. אסור, זה איסור תורה ממש. אז הרב עובדיה יוסף אמר את זה, וגם אני אומר את זה. אני לא מקבל משכורת מהמדינה, ואני לא רב מטעם, ואני אומר את האמת, וצריך לומר אותה, וצריך שאנשים ידעו אותה. אסור ללכת ללמוד משפטים במדינת ישראל. כי המשפטים שמלמדים בבתי הספר למשפטים, אצל האורחי דין ולמיניהם, זה לא משפטי התורה, זה משפטי כפירה. ומי שמודה בחוקים אחרים, זולת חוקי התורה, הוא מחלל את השם וכופר בעיקר. כמו משפטים פה בארצות הברית. איך? מישהו מאוד דתי יכול ללמוד משפטים. בטח, כן, בשביל הפרנסה, כי הוא לא עושה את זה כי זאת האמת, הוא עושה את זה בשביל ביזנס. אבל אסור לו לשפוט יהודים לפי החוקים האלה. אבל סליחה, אומרים, הם לומדים את עורכי דין לפי התלמוד. מה פתאום? הם לומדים תלמוד רק כדי לפתח את הכישורים השכליים, הם לא לומדים תלמוד כי הם חושבים שזה נכון.
ואף אחד לא שופט לפי התלמוד, ואף אחד לא שופט לפי ההלכה. כל המערכת היא מערכת של כפירה מתחילה ועד סוף. אבל זה מצב שצריך לקרות לפי מה שאמרת קודם. עוד פעם, את תראי. יש דבר ש... את השאלה הזאת כבר שאלת בווריאציה בהרצאות הקודמות. אנחנו מדברים פה עכשיו על סדרה של דברים שכתוב בברייתא הזאת שיקרו לפני אחרית הימים. נכון? עכשיו, כשכתוב שזה יקרה באחרית הימים, מה זה אומר? שצריך שזה יקרה ואנחנו צריכים להשתדל שזה יהיה ככה כדי שיבוא משיח? לא. זאת לא סיבת הגאולה. זה סימן שהגאולה מתקרבת. יש הבדל בין סיבה לבין סימן. אנחנו חלילה, אסור לנו להשלים עם המצב הזה, רק זה המצב. זה בדיוק המצב. ואני רק שוב חוזר פה ומסכם. אנחנו צריכים להבין שהתורה, או חוקי התורה, מערכת המשפט, היא לא דבר של מה בכך. אין אומתנו אומה אלא בתורתה קובע רבנו סעדיה גאון הרס"ג. עם ישראל, למה? עם ישראל קיומו בתורתו. פירוש עניין התורה. התורה ניתנה על מנת שתמומש כמערכת משפט. אחרת אין לה משמעות. היא צריכה להיות ממומשת כמערכת משפט. על כן הכרח הוא שמערכת המשפט תנוהל על פי דין תורה בלבד. וכל מצב שאתה לוקח מערכת אלטרנטיבית, אתה כופר בתורה ובסמכות התורה. זהו. אנחנו נעצור כאן. יש פה עוד דברים, אבל אני חושב שזהו. אנחנו נעצור פה. תודה לכם על ההקשבה. מה זה עובדי כוכבים? איך? עובדי כוכבים. זה ראשי תיבות. אקום, עובדי כוכבים ומזלות. זה היה השם שחז"ל נתנו לעובדי אלילים למיניהם. כי האלילות התחילה מפולחן המזלות. אנחנו, בהבדלה, בזמנים ההם, אמרנו שיש חמישה כוכבים, אפשר לעשות הבדלה. שלושה. שלושה, סליחה. כן, אבל זה רק סימן של חושך. זה לא שחלילה עושים את ההבדלה לכוכבים. זה סימן שמספיק חושך שאתה יכול להבחין בעין הרגילה בשלושה כוכבים. עובדי כוכבים זה כמו עובדי אלילים. כן, כי האלילות... אני אמרתי את זה בהרצאות רבות בעבר, רק הוא לא התקן, אז אני אומר לך. לא, שנייה. המילה אליל, המילה אליל, היא בעצם הקטנה של המילה אל. זה כמו שיש עץ ועציץ. מה זה עציץ? עציץ זה עץ קטן. אליל זה אל קטן. אל זה כוח. עובדי אלילים זה אנשים שלקחו את הכוח העצום של האלוקים ויחסו אותו לדברים אחרים, וכעבודה זרה. עכשיו, למה הם ייחסו אותו? לשפע שמגיע דרך הכוכבים. שזה נקרא, יש פה שני דברים, עובדי כוכבים ומזלות. המזל זה השפע שיורד, הכוכבים זה המערכת, זה בעצם המערכת האסטרונומית. יש אסטרונומיה ואסטרולוגיה. אז אסטרולוגיה זה השפע של המזל שיורד דרך הכוכבים. אז עובדי אלילים קדמונים, בעצם כל האלילות שלהם הייתה מסביב להבנה שהשפע שמגיע לקיומה של הבריאה מגיע דרך הכוכבים. הם שכחו רק דבר אחד, שיש מישהו שנותן את השפע הזה לכוכבים, ולכן זה נקרא עבודה זרה. עבודה זה התבטלות כלפי הדבר הזר, לא כלפי הדבר האמיתי. זה נקרא עבודה זרה. טוב, אז אלה הדברים, ההרצאה הזאת, כמו כל יתר ההרצאות, בעזרת השם תהיה על האתר, ביוטיוב, אז תוכלו לראות אותה שוב ולהראות לחבריכם. מצווה לפרסם. תודה רבה, אז יש לנו בעיה היום.